בוקר טוב. בוקר טוב. היום יום חמישי, השמונה בחודש יולי 2010. כן. ואנחנו בבית הפלמ"ח ברחוב לבנון ברמת אביב תל אביב, מראיינים את האלוף במילואים ישעיהו שייקה גביש, שאת קשת התפקידים שהוא עשה אנחנו עוד מעט נשמע. שייקה, תרשה לי לקרוא לך שייקה. בהחלט, דע לך ש... תודה. כשאשתי קוראת לי ישעיהו, אני מבין שנוזפים בי. כן, אז אני לא אגיד את זה, אני זה. בכל אופן, בטרם נשמע את סיפור חייך, ספר לי בבקשה על שורשיך. מאיפה ההורים, מתי עלו לארץ, או שאתה נולדת בארץ, בבקשה. בהחלט, אני יליד תל אביב, שנת לידה 25. ההורים באו מלטביה. הם הגיעו בעלייה הרביעית, אני חושב. שנת 22, 23, 24. אז העלייה שלישית. שלישית? לא בטוח. פעם שאלתי. הגיעו משם, אבא שלי הגיע ראשון, אחר כך הצטרפה אמא שלי. אחרי שנתיים נולדתי פה ב-25. גרו בתל אביב, בשכונת מחלול, על שפת הים, בצריף, על יד המים. כן, עם כל ה... זה מעברה משובחת. ואבא שלי היה עגלון, היה לו, הוא בהתחלה היה לו גמל, אחר כך הגמל מת, ואז הוא קנה פרידה. ובפרידה הוא עבד במפעל סיליקט, שהיה במקום שהיום שאני נמצא קולנוע בתל אביב. בית כלל. בית כלל, היה קולנוע תל אביב, נדמה לי קראו לו. והוא הוביל לבינים בעגלה לבתים שבנו, לתל אביב שנבנתה. ואני אפילו זוכר בילדותי שהייתי קופץ על העגלה ונוסע איתו מאחור ועוזר לו. כן, זו הייתה עבודתו. הוא בשלב יותר מאוחר כבר התפתח קצת, ובסופו של דבר הוקמה חברה על ידו שעסקה גם בטרקטורים, תהליך. עליו כל פעם שואלים אותי אם הוא נקרא ליפה העגלון, על השיר הזה. אני אומר שזו טעות, זה לא הוא, אבל יש כאלה שמשייכים את זה. הוא דאג, הדאגה שלו הייתה לפרנסה מצד אחד, בנה בית בשדרות קרן הקיימת, באותה שדרה שבה בן גוריון ורמז וכל החברים. הם היו מנהיגי ההסתדרות, הוא היה פועל. עובד, דאגתו הייתה לפרנסה של המשפחה, ובעיקר חינוך הילדים, היה לי אח, יותר צעיר ממני, הוא נפטר, ושלח אותנו ללמוד בית ספר לילדי עובדים, שזה כבר חינוך ארוך, עד 16:00 אחר הצהריים, וחינוך מתקדם, זה גם יותר יקר, אבל לזה הוא דאג. למדתי בבית החינוך לילדי עובדים, ‫מול השנים. ‫-מה השם המקורי? ‫שקלר. ‫שקלר, שם רוסי, ‫והפירוש שלו זה זכוכית, ‫וזו הסיבה שאני החלפתי את השם לגביש. ‫הוא לא החליף את השם, וגם לא אחי. ‫אני החלפתי לגביש. ‫זו הייתה תקופה שבן גוריון ‫דרש שקציני הצבא יחליפו את השמות, ‫בעיקר אלה שיוצאים לחוץ לארץ. ‫וכשהייתי צריך לצאת לחוץ לארץ, ‫לסיור או לבית ספר, ‫החלפתי את השם. משה דיין אז אמר לי, תחליף את זה לקדים. למה קדים? זה רוח קדים, מדבר. התרגום יותר יפה, גביש. למדתי שם 8 שנים. באותה תקופה הייתי גם חבר בתנועת נוער, מחלות העולים. נוער בהחלט מועסק כראוי, גם בפעולות של תנועת הנוער וגם בבית החינוך, שהוא יום לימודים ארוך. והדור שלנו באותה תקופה, הבעיה שלו הייתה אז איך הוא ממשיך. ואנחנו כבר מתקרבים ל... אתה גדלת בבית חילוני? כן. אף כי אבא שלי ידע מה זה מסורת, הוא אפילו היה עולה לבעל קריאה או בעל תורה, איך קורא לזה, בבית הכנסת. בעל קורא. בעל קורא. בבית הכנסת, בחגים, הייתי הולך איתו, אבל בית חילוני. כמובן.
הדליקו נורות ואותם מנהגים של כל בית יהודי, אבל בית חילוני. המצב הכלכלי במשפחה? טוב, המצב היה בסדר, סביר. הוא הרוויח טוב למחייתו וגם ללימוד הבנים, ובנה בית. מה צריך יותר מזה? באותה תקופה לא חסרנו דבר מיוחד. נכון שבשנים הראשונות במחלול התנאים היו קשים. הייתה, השארתם משפחה ב... כן, הייתה, היו משפחות גדולות באירופה, בלטביה, בפולין. נשארו מעטים. חלק עלו ארצה, חלק דור שני שלהם עלו בזמן המכבייה, 30-32, ויש לי היום שתי בנות דודה, אחת בכנרת ואחת באפיקים, שתיהן תאומות, בנות 90 ואני חושב 6, והן הופיעו בטלוויזיה לפני כמה ימים שהן התאומות הכי מבוגרות במדינת ישראל. ולהן כמובן יש משפחות. המשפחות באירופה הושמדו ברובם. כמה בני דודים אולי עברו לארצות הברית, שאני ביקרתי שם, רק שניים מהם פגשתי, אחד בקנדה ואחד בארצות הברית. עוד קרוב משפחה אחת נמצא עוד עד היום במוסקבה. אבל אבא שלי היו לו, הוא היה מספר 13, זאת אומרת 13 ילדים, הם אינם. ואותו דבר, האמא, לא, המשפחות לא קיימות. אבל המשפחות בארץ פוזרות במקומות שונים. בגמר הלימודים השאלה הייתה, אז מה עושים אחרי בית ספר עממי? איזה תנועת נוער הלכת? מחנות העולים. הייתי במחנות העולים, היה סניף ברחוב זמנוף עם פעילות יפה מאוד, ומדריכים טובים, חלק מהם פגשתי אחר כך כי הם הלכו לבית השיטה חברי קיבוץ, והם הלכו לנען חברי קיבוץ, פגשנו אותם. הדילמה אז הייתה, אתה הולך לגימנסיה או אתה הולך למסלול של בתי ספר חקלאים לקראת התיישבות. בתי ספר חקלאים היו על שניים, היה כדורי והיה גבעת השלושה על שם רוזה כהן, האמא של יצחק רבין. בתי ספר חקלאיים, תיכונים. כדורי, נקווה ישראל. אמרתי, היה כדורי, נכון, אבל אלה השניים היו ברוח של תנועת העבודה, בוא נאמר. בשעה שאחרים היו מעורבים, כן. אבל נכון, היו פרדס חנה. אנחנו, רוב הכיתה החלטנו ללכת לגבעת השלושה, רוב. היו גם כאלה שהלכו לגימנסיה. אחד מהם היה גדעון מנליס, שהוא, ההורים שלו, הוא היה בן של רופא. וההורים עמדו על זה שהוא הולך לגימנסיה, הוא אחר כך למד רפואה והיה מנהל בית החולים בנהריה ונרצח על ידי אחד החולים בנהריה. אתה זוכר את המקרה? אמרתי, תראה איזה מסלול הוא עשה. אנחנו, רובנו הלכנו לגבעת השלושה, ושם רשימה ארוכה של תלמידים שאתה ודאי מכיר אותם, זה רפי איתן וגנדי ואינון עזרוני, והם חבורה גדולה. ואיתי היו עוד שניים חברים טובים שלמדנו יחד בבית הספר, ואחר כך בגבעת השלושה. זה הייתה, זה 4 שנים, מזה שנתיים פנימיה. לא הייתה בעיה עם ההורים, הם קיבלו את ההחלטה שלנו. הם לא ידעו בדיוק מה הם מחליטים, אבל קיבלו מה שאנחנו רוצים. בית ספר חקלאי, בית ספר טוב. היינו אחרי 4 שנות לימוד, צריך היה להחליט שוב מה ההמשך. שנייה. האם התחלת לעסוק בעניינים ביטחוניים, מעורבות ביטחונית, כבר בבית ספר עממי? לא, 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 לא. זה הכל התחיל רק בגבעת השלושה. לא, בית החינוך, לימד, עסק גם בענייני חינוך גופני ומשמעת וטיולים וסיורים,
ואני זוכר את עצמי אפילו מפקד סיור כזה וטיול כזה, אבל שמונה שעות הלימוד מילאו את התוכן שכלל גם את ה... את ה... אימון הגופני, את המסעות, את יצירת המגע עם הארץ, זה היה כלול מערכת הלימודים. נגיעה שלי לענייני ביטחון הייתה רק בגבעת השלושה, דרך הגדנה והקשר עם הגדנה פתח תקווה. פתח תקווה שלחו מדריכים, ארגנו אותנו ואימנו אותנו, אבל הגנה, הגנה, גדנה. גדנה. עברתם לא השפעה שמה? עברתם השפעה באמת? לא זכור לי. בבית ספר? לא זכור. לא זכור לי. אולי כן, אולי לא, לא זוכר. ספר איזה סוג של אימונים עברתם עדיין כגדול. לא, לא, זה היו אימונים של אימוני לילה, סיורים בלילה, זריקת רימון, זאת אומרת אבן. נשק כאן, כלים קטנים. הראו לנו אקדח, אבל לא מעבר לזה, לא... ספר על מסעות שנחרטו במוחך בתקופה הזו של התיכון. לא, לא, מעט מאוד, מעט מאוד. עוד פעם, גבעת השלושה, גם הוא היה בית ספר שהעסיק אותך 24 שעות. כי זו פנימייה, והעיסוק הוא גם לימודים, גם עבודה במשק שלה, אז היו אדמות, היום כבר אין. אני למשל למדתי, התמחיתי ב... איך קוראים לזה? קברנות. אני גידלתי דבורים. התמחיתי בענף הזה, אבל עסקתי גם ברפת. עסקתי גם בעבודות אחרות. אני זוכר את עצמי בונה את הרפת של הפנימייה. בנינו בלוקים מהבנים ובנינו רפת והחזקנו שם פרות. אבל בעניין הגידול דבורים, התמחיתי בזה, בהחלט. והייתה שם כברת גדולה, ולמדתי. אתה ראית את עצמך הולך בכיוון של ההתיישבות, כן, זה היה מובן כן, לך. זהו, זהו. החינוך היה כזה, שזה חיים, חינוך לחברה, חינוך להתיישבות, חינוך זה גם על יד קיבוץ. הגשמה, כן. הגשמה. ובהחלט, חוץ מזה שאני בא מהבית של פועלים, זה לא, לא הייתה שום סתירה, זה היה המשך ישר. השאלה הייתה אחרי הלימודים האלה, לאן אתה הולך? לאן אתה הולך? התקופה היא כבר תקופת מלחמת העולם, שנת 30. אני רוצה לשאול אבל, אתה חווית את מאורעות 36-39? שם. שם. מה, איך זה עובר עליכם? היה מתח קצת באוויר? שולחים, אתם עוזרים כלום, בשמירה? כלום, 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 כלום. לא, לא הייתה לנו שום השפעה. הדבר היחידי שזכור לי, זו הייתה תקופה שהצבא הבריטי, זה כבר הייתה כניסה למלחמה. כי אני התגייסתי, זה היה 41. זאת אומרת, למדתי בשנים האלה. אבא שלי עבד בהקמת מחנות בסוריה. לא הייתה עבודה בארץ, כי הצבא הבריטי בנה שם. ומה שזכור לי, שהוא היה בא לבקר אותי פעם בחודש, פעם בחודשיים. הוא בא מסוריה כדי לראות איפה הבן שלו, איך הוא לומד. באזור של לא... צפון סוריה, שם של חלה, בעמק הפרט, היו שם המדינה נכון, של מחנות. נכון, נכון. וגם, כן. גם במרג'יון, כל העמק הזה, בלבנון, הוא עבד שם. זאת אומרת, הדברים האלה זכורים לי. לא זכור לי שאנחנו סבלנו משהו מהמורות שהיו בארץ, או הרקע למלחמה. להפך, אני חושב שבמדינה הייתה פרוספריטי, חוץ מעניין פרדסים שהתייבשו ואי אפשר למכור את התוצרת. לא. אני התוודעתי לענייני ביטחון יותר רציניים רק בגיוס. והשאלה באמת הייתה איך ממשיכים. מה שנקרא הוועד הלאומי או הסוכנות, אני יודע איך קראנו לשלטון היהודי בארץ, הם דגלו בגיוס הצבא הבריטי, כי זו המלחמה נגד הנאצים. וגיוס הפלמ"ח, היה גיוס מצומצם מאוד. דובר אז על הקמה של 6 או 9 פלוגות,
וגם בסיאו, כל הפלמ"ח הגיע ל-4,000-5,000 איש מתוך 40,000 איש שהתגייסו לצבא הבריטי ולמקומות אחרים, לגפירים, לדלן. וההתלבטות הזו, לאן אתה הולך, הייתה חשובה. פה עמדתי כבר בעצם למבחן, נקרא לו ביטחוני, אולי לא כל כך התיישבותי. האם אני הולך להתגייס לצבא הבריטי שהוא צו השעה, מלחמה נגד הנאצים? או שאני הולך... אבל לפי חשבוני צעיר עדיין, ב-15-16... למה? ב-41 התגייסתי. 43 התגייסתי. 43, אוקיי. כן. אז עכשיו זה... כן, כן, אני אומר, גמרתי ללמוד. גמרת ללמוד. 4 שנים. מ-39 עד 41, 4 שנים. אבא שלך לקח אותך לעבודה פעם, וחלק התגייסו לפלמ"ח, וחלק התגייסו לצבא הבריטי. אני לא זוכר שהיו משתמטים, למרות שביישוב היו משתמטים. אחרי הכל זה לא היה שירות חובה, זה היה שירות התנדבותי. אנחנו גם זוכרים את דרך הגיוס לפלמ"ח, את השכנוע, את יצחק שדה. עם האמרה המקובלת שלו, בטח ראיינת את חיים גורי. מי יישא את הרובה העברית? כן. הגייסים, בעצם זה מה שהם הסבירו לנו, חבר'ה, תשמעו, אתם הולכים לצבא הבריטי, זה חשוב. יש מדים, יש זה, הולכים להילחם. אבל צריך להכין צבא ליישוב היהודי פה, והפלמ"ח הוא הגוף היחידי. הוא לא גדול, הוא קטן, אבל זה גרעין רציני, והתגייסנו. תשמע, במבט לאחור, היינו 3 חברים טובים מבית חינוך. ציין את שמותיהם? כן. אחד זה יונה לוין, השלישי, והשני הוא צבי זיבל. ג'יבי. עכשיו, אנחנו יחד התגייסנו, הלכנו לגבעת השלושה, למדנו. מגבעת השלושה התגייסנו לפלמ"ח יחד. והלכנו ליחידה שהיא הייתה יחידה של בודדים, גיוס בודדים, אני אחר כך אומר כמה מילים, אבל... עברנו יחד טירונות וקורס מ"כים, המסלול הרגיל. אחרי שנתיים בפלמ"ח אתה צריך להחליט, אתה נשאר בסגל הקבוע של הפלמ"ח, או הולך לרזרבה, היום קוראים לזה מילואים. אז משלושתנו, אחד החליט שהוא הולך ללמוד. יונה לוין הלך לאוניברסיטה בירושלים, ללמוד באוניברסיטה. צ'יבי ואני, או צבי זיבלבן, אנחנו נשארנו... צבי זיבל הלך ללמוד טייס, במחלקת הטייס. פייפרים של הפלמ"ח. אני רציתי ללמוד בטכניון. אבל, ונרשמתי. ואז קרא לי יצחק שדה ואומר, תשמע, אתה לא הולך לשם, אתה תישאר בפלמ"ח, ואתה תלך לקורס סינים, קורס מ"מים, בג'וארה. אנחנו מדברים על שנת 45. נכון. אני אומר את זה כי אני מקדים סיפור אחר. וכמובן, האוטוריטה שלו וההבנה שלי, נשארתי. אני רוצה... רגע. כן, בבקשה. היינו 3. עכשיו, מה קרה? מבט לאחור. יונה לוין נקרא ב-47. מהרזרבה, כשהתחילו אחרי החלטת האום. הוא הלך במחלקת הלמד ה' ונהרג בדרך לגוש עציון. צ'יבי, נהיה טייס. פייפר, הופל באוג'ן חפיר ונהרג וקיבל את אות הגבורה. אני נפצעתי במלכיה. אני אומר את זה כי הנה השלישייה, היא בעצם מייצגת את הפלמ"ח. כי מה קרה לפלמ"ח? 1,180 הרוגים, יותר מ-2,000 פצועים, ועוד נשארו עוד 1,500 שהלכו איכשהו. זו הייתה תוצאה של המלחמה. סיפרתי את הסיפור הזה כדי לומר רק, שהנה 3 חברים
מה קרה להם במסלול? עכשיו אנחנו יכולים לחזור. אתה רצת על השנתיים של השירות בפלמ"ח, שהסדיר נקרא לזה, רצת עליהם ככה בדיוק. לא, לא, לא רצתי, רציתי לספר את הסיפור. אוקיי, אז בוא תתעכב ככה קצת יותר על המסלול של ההכשרה. אני חוזר. בבקשה. אני חוזר. החלק הראשון הוא גיוס לטירונות או מחלקה הטירונית. התגייסתי לתל יוסף, את המחלקה של בודדים. היא הייתה מעורבת, בוא נקרא לזה ככה. היו חלק שבאו מתל אביב, קראנו להם שיפור הים. אבל שהסתובבו שפת הים, שמו קצת מוזיקה, לא עבדו, התבטלו. היו חלק שהתגייסו כי לא רצו ללכת צבא הבריטי ולא רצו שהם יהיו משתמטים, אז נלך לפלמ"ח, מה יכול להיות? הרי זה לא חובה. לא נמצא חן בינינו, נחזור. היו גם כמה קיבוצניקים. זאת אומרת, הייתה מחלקה מעורבת מאוד, והיא דגם של גיוס שקראו לה גיוס צנחנים בפלמ"ח. כי זה לא 41 שהקימו את הפלמ"ח, זה לא 42. כי אז המגויסים היו קיבוצניקים, מושבניקים, האליטה של תנועת ההתיישבות. בשעה שהגיוס שלי קראו לו גיוס צנחנים, והוא כבר כלל את הבודדים, את אלה שהם בפריפריה יותר, בערים או במקומות אחרים. זו הייתה חוויה בפני עצמה, מפני שפתאום אתה נתקל באנשים שלא נתקלת להם לא בתנועת נוער. אף פעם לא ראיתי אותם בתנועת נוער, מחנות העולים. לא ראיתי אותם בבית הספר התיכון. ואני נתקלתי בהם שם. הרבה סיפורים, איזה מין אנשים אלה... ספר דוגמה. דוגמה אחת. היה לנו מדריך בקט כיתה, מונס, משהו כזה, זה היה שמו. והוא גם בא מהחוגים האלה, הוא כבר היה ממקף, מנושא. ואני זוכר יום אחד, והוא היה מלמד אותנו תרגילי סדר וזריקת רימון וזה. וכל פעם במסדרים האלה, הוא היה נותן פקודה, אדום, נוח, והיו שם חבר'ה שהיו עושים בדיוק ההפך. או שהם לא הבינו, או שהם צחקו ממנו. יום אחד הוא החליט, אתם יודעים מה? אני אוציא אחד מכם שהוא יהיה המפקד, ואני אראה לכם איך ממלאים את הפקודות. והוא נכנס לכיתה, ואחד מזה שאמרו לו, אתה המפקד, הוא אומר, כיתה, כיתה, דום, דום, הוא אומר, פטורים, וכולם ברחו. המדריך התחיל להבין עם מי יש לו עסק, זה לקח לו זמן. אנחנו צחקנו, אבל אירועים מהסוג הזה היו הרבה מאוד, הרי גרנו עליית הגג של הרפת, עם כל הסיפורים הידועים של... הייתם מה שנקרא הכשרה מגויסת? לא, הכשרה, בודדים, זאת מחלקה של בודדים. עבדתם חצי מהזמן, כבר עבדתם חצי... כן, אנחנו 43 כבר הייתה תקופה שהפלמ"ח היה צריך לקיים את עצמו, ודאי שעבדנו, ואני תכף אמר לך כמה מילים בעניין זה שם, כי היו גם עבודות אחרות. אבל גרנו במעלה בעליית הגג, עליית הרפת, עם הסיפורים של התרנגולות, וגנבו אותם, סופרו להם את הראש, והקיבוצניקים, בנות המשק לא רצו להסתכל עלינו. בתל יוסף הנחרות צריך לדעת, אליטה, חנה לטבנקין, תמר בר-לב, כל אחת יפהפייה ועם אף כזה. ומי הם פוגשים? את הפושטים, את אלה התל אביבים. וזה היה... חוויה לא פשוטה, להבין שאתה בעצם, הם רואות את עצמן מעליך. הם, אני מדבר על בנות, כי אנחנו היו בנים. וכל החוויות האלה, הפלמ"ח הוא לעצמו, או שהוא חלק אינטגרלי בקיבוץ, עדיין אנחנו טריים, בסך הכל חצי שנה, שנה. כן, עבדנו במשק, העבודות... התגבשתם מהר, הפכתם להיות... קבוצה מגובשת לא, בהר. לא, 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 לא. אני, זה מחלקה של בודדים שרק בהמשך, כי העבירו אותנו במקום במקום. אחרי 3-4 שנה עברנו לגבעת ברנר. ובגבעת ברנר כבר נתקלנו בעוד מחלקה אחת, ובציבור יותר רחב.
כבר היינו מנוסים, אנחנו כבר יודעים מה זה קיבוץ, יודעים כבר את העבודה, כבר יודעים את הקשר עם הקיבוצניקים. זה תהליך, זה לא, אתה לא מקבל את זה ביום אחד, זורקים אותך מתל אביב שיפור הים, אתה באמצע קיבוץ עם מנהגים אחרים, ומה אתה עובד? הרי העבודות שלנו הן העבודות הפשוטות, תחפור צינור, איך אומרים? אתה עובד באינסטלציה, מה זה אינסטלציה? אתה חופר את התעלה של הצינור, כי את הצינור מניח קיבוצניק. או אומרים לך, אתה עובד בחציר, אתה לא קוצר, מה אתה צריך לעשות? להעמיס את החבילות על הפלטפורמה, על הנגרר. כן, בעבודות קשות, כי בעמק חם מאוד, ואתה קם בבוקר עם הברחשים כל זה. עבדנו כמו כלום, עבדנו. עוד פעם, לנו, אחרי גבעת השלושה, לי היה קל, אבל החבורה האחרת, בשבילם זה היה סיוט, כל הסידור הזה, בשביל בהם באו, מבלבלים להם את הראש. מי היה הממ"מ שלך? שם, אני חושב שהממ"מ היה באיזשהו שלב אברהם זכאי, אבל אני לא בטוח. היה עוד ממ"מ אחד, שהוא אחר כך היה ממ"פ, אני כבר לא זוכר את השמות שלהם. האימונים היו רציניים? לא, האימונים היו די פשוטים. הם היו בנשק קל, הם היו בנשק רובה, זריקת רימון. מעט מאוד נשק, זה יותר הוציאו בלילה את הסליק וקצת התאמנו. מסעות, טיולים, הלכנו לגלבוע, חזרה, הלכנו לגבעת המורה, האזורים נחרשו על ידינו. פעם ראשונה אתה יורה במטווח. ירינו, עוד פעם, לא הרבה, כמה כדורים בלבד, וזה היה אחרי חודשיים או שלושה חודשים. אבל שוב, כמה כדורים בלבד, במקום נסתר, אפילו לא זוכר כבר איפה זה היה, כי אחר כך אני חזרתי לשם כמ"פ, ואז זכורה לי יותר התקופה שם. אתם נוטלים חלק בפעולות שונות בזמן הזה? לא, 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 שום דבר, שום דבר. תל יוסף? דבר, זה, אני קורא לזה בפלמ"ח תקופת, אני קורא לזה תקופה של תנועת הנוער המזוינת. מה זה תנועת הנוער המזוינת? עוסקים באימונים, ועוסקים בעבודה, ועוסקים בחיי חברה, וקשר עם הקיבוץ, אבל שום פעילות ביטחונית ממשית. הפעילות הביטחונית מתחילה רק בתקופת המאבק. עד אז, התקופה הראשונה, כל הפלמ"ח התאמן. עכשיו, כמובן שכשאתה מגיע כבר לקורס עם קפי או קורס עם מייל, אז אתה כבר עומד בסיכונים של הצבא הבריטי מעורב והחיפושים. עד אז, לא. אז לא מתי, אבל זה מחתרת, כמובן, הנשק. מתי ואיפה אתה עובר קורס מקים? זהו, משם, אני מגיע לגבעת ברנר. עברנו לגבעת ברנר, זו אותה פלוגה, אני חושב, פלוגה ב' היא עברה לשם, ומשם נשלחתי לקורס עם קפים שהיה בגבע, קיבוץ גבע. שם גם קיבלתי קדחת, אגב, אם יש לי קדחת, זה משם. הייתי קדחת חוזרת, היום כבר לא, אבל היא הייתה חוזרת, כל שנה, שנתיים היית מקבל. עברתי את קורס עם קפים בגבע. שוב, מחתרת, אבל יצאנו להרבה מאוד סיורים ואימונים, אימון כיתה, אימון מחלקה, יותר בשטחים של גבעת המורה ואחרי זה. היו לכם התקלויות? לא. היו מקרים לא. שיצאו למסעות? אנחנו לא. לא, אנחנו לא, לא, עוד פעם, זה פלוגה ד' שאני אחר כך מגיע להיות פקד הפלוגה, אבל אחרי שאותם נפקו אותם בנגב, אז חייתי עם המסורת שלהם. לא. לא, לא נתקלנו ולא, אבל היינו בתנאים של מחתרת, זאת אומרת, נשמרנו. אז אתה חוזר לגבעת ברנר, אני חוזר לגבעת ברנר לקורס עם קפי, ועובר את קורס עם קפי. אתה מקבל כיתה? מקבל כיתה, לא שם, אני מקבל כיתה בקיבוץ נען בכלל. ובקיבוץ נען יש כבר הכשרה מגויסת. ואני מגיע אליה כמפקד כיתה. בדיוק אתמול ביקר אותי פה אחד, צבי רם, רמי. קיבוץ משמר השרון. זה הזכיר לי, הבן שלו הוא עכשיו בדור ההמשך. אני הייתי בנען, יותר מאוחר הייתי ממם בנען, מפקד המחלקה של ההכשרה המגויסת השנייה. והיו לי שלושה מפקדי כיתות. מי הם היו? רמי, טפר ויצא. אריה טפר? אריה טפר ויצחק יעקב, זה שעמד למשפט. ורמי, אלה היו שלושה מהם קפים, זה
זה רמה. אני הייתי ממקף, והייתי ממקף כבר בהכשרה הזו של ההכשרה הראשונה של נען. הם עלו אחר כך להתיישבות בחותרים. הייתי ממקף שלהם, אגב, ממקפים אז פעלו במסגרת פלוגתית, זאת אומרת, הפלוגה העבירה את הממקפים ממחלקה למחלקה כשיצאו לשטחי אימונים. שטחי האימונים היו בעיקרם דווקא באזור שפעים, פחות באזור ההוא, כי שם הצבא הבריטי הסתובב הרבה מאוד על יד רחובות. אז אנחנו התאמנו יותר בשטחים האלה. הייתי מפקד מחלקה, מפקד כיתה, והדרכתי בעצם כל המקצועות, גם ברובה וגם במקלע וגם ברימון וטופוגרפיה, המקצועות המקובלים. כן, אחרי, זה כבר שנתיים. ממם, אתה לא עושה בתקופה הזאת גם קורס ממם? בשנתיים לא. לא. שנה טירונים. יצאתם לאיזה מסעות בולטים ביוצאים? הרבה מאוד, הרבה מאוד. ספר קצת באהבהי. תראה, המסעות הגדולים היו דווקא כשהייתי כבר מפקד מחלקה בתוך פלוגה. לא, בתקופה הזו. בתקופה הזו היו לנו מסעות לכיוון הר חברון. הר חברון, לכיוון גוש עציון, כפר מנחם, מסעות לכיוון דווקא בשרון, שפעים וצפונה. אז אפשר לומר שהלכת בתוואי מכפר מנחם לגוש עציון שעלה מדי ינחו בו? לא רחוק מזה. לא רחוק מזה. לא רחוק מזה, בהחלט. מכפר מנחם למעלה או מבהחלט, או מנען. ואחרי זה... אז את השנתיים שירות בפלמ"ח... אמרתי את השנתיים שירות בפלמ"ח. כמנכ"ח אתה מסיים. נכון. ואז נרשמתי לטכניון, אמרתי, אחד הלך לאוניברסיטה, אחד הלך לטייס. נרשמתי, ואז קרא לי יצחק שדה, הוא אמר, תבלבל את הראש, אתה נשאר, ואני נשארתי. אתה הולך לקורס קצינים, הלכתי לג'וארה. כשלהירשם לטכניון היית צריך לקבל בגרות מלאה. היה לך בגרות מלאה? הייתה לי בגרות ללא בחינות, אבל הייתה תעודה, והם קיבלו. הייתה תעודה, אז הם קיבלו את זה. כן. ונשארתי, הלכתי לקורס מממים בג'וארה. טוב, קורס הממים גם היה חוויה מיוחדת במינה, כי הוא כבר נקלע לתקופת המאבק בחלקו. אני זוכר את הפעולה הגדולה של פינוי עתלית. אתה השתתפת? לא, הייתי חניך. אבל מתוך הקורס היו איזה 10 פלמחניקים, שהם כן, הם היו בגדוד הרביעי וקראו להם. ואני אפילו זוכר ש... והם לא הודיעו לאף אחד, הם לא קיבלו אישור, מפקד הקורס, הם ברחו, נסו את הפעולה, בבוקר הובילו את כולם ליגור וכולי, והם חזרו לקורס. ובבוקר היה מסדר, ובמסדר יגאל יודין היה מפקד הקורס, הוא הודיע שהוא, כיוון שהרשימה הזו של אנשי הפלמ"ח ערקו, הם מסולקים מהקורס. טוב, מיד הודענו לו שאם הם מסולקים, אז אף פלמחניק לא נשאר. הוא כמובן נסוג כמו ביבי, מיד נסוג מההחלטה שלו, ונשארו כולם בקורס. אבל זו הייתה דוגמה איך הוא נעלב מפני שלא אמרו לו, לא אמרו לו אף אחד שהם הולכים לפנות את התלית. הקורס היה... ברמה של מפקדי מחלקות. עוד פעם, הסיפורים הידועים, הרי הערבים הכירו את כל התרגילים, הם היו, בהם אנחנו היינו הולכים בדגלים, והערבי היה אומר לך, זה לא פה, תעמיד את הדגל שם, אתה טועה. תרגילים מכל הסוגים, המדריכים היו בעיקרם מדריכים של ההגנה. היה די זלזול בין הפלמחניקים להגנה. אנחנו באנו מנוסים. כי אלה שבאו מהארגון הגנה, מה הם עשו? הם היו עושים תרגילי בית עם אקדח על השולחן ומעבירים מסרים. אנחנו התאמנו בשטח. ובאמת הרמה הייתה שונה מבחינת ההכשרה. אף מדריך לא היה פלמחניק? היו, אבל לא הרבה, לא הרבה. היו אחדים כאלה. תראה, הייתה חבורה בפלמח, קראנו להם,
סליחה על הביטוי, הם היו בגובה מסוים. מיכה פרי, עמוס חורב, איתי עמיחי, חברים, הם היו נמוכים, אבל חבר'ה גם עדיין, מדריכים טובים. היו מדריכים גם מתוך הפלמ"ח בקורס הקצינים, אבל לא הרבה. רובם מפקדי המחלקות, כמו יגאל ידין, זה היום שההגנה, ותיקים, מפקדי אזורים. פגשתם בכירים מה... את משה סנה או את... כן, הרבה מאוד. הרבה מאוד, הם היו באים לשיחות. יצחק שדה. יצחק שדה, כן, כן. הבעיה הייתה ש... תראה, אני זוכר בעין חרוד כנס שמשה שרת בא ונעם, תתגייסו לצבא הבריטי. הוא לא ידע למי הוא בא, על מה, הוא בא לפלמ"ח. אנחנו הלכנו לפלמ"ח לא כדי להתגייס לצבא הבריטי. היה קונפליקט, בוודאי. בקורס המ"מים קונפליקט היה משולש. היו שם בוגרי משוחררי צבא בריטי, היו שם ההגנה והיו פלמ"ח. והפלמ"ח היו מעל, גם מעל אלו שבאו מהצבא הבריטי. כן, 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 מבחינתנו, כן, מבחינתנו, הם אולי ידעו מה זה באטל דרים ומה זה תרגילי קרב, זה מה. הם היו, למדו תפקידי מטה וכל הדברים האלה, אבל פייטרים או לנהוג מחלקה בקרב, בצבא הבריטי מי שהיה קצין לא בא לקורסינים, הוא קורבן קצין. כן, יש שתי רמות שונות. כמה זמן נמשך קורס הקרב? הוא די הרבה, אני חושב 5 או 6 חודשים, קורס ארוך. אתה בזמן הזה איש מנגנון ומקבל שכר? לא, לא, שום דבר, שום דבר. לא, כלום, אין שכר בכלל. אין שכר, אתה מתנדב, אתה מקבל לירה לחודש, אני יודע מה, אין מדים, אין שום דבר, אתה עובד במשק. תראה, כשהייתי מפקד מחלקה, חזרתי, אני עבדתי בקיבוץ, כממם. אוקיי, אבל בתקופה הזאת של הקורס, אתה שייך לאיזה קיבוץ? שום קיבוץ. שום, אתה הולך... אני נשלחתי מהפלמ"ח לקורס מ"מים, ואת קורס הממ"מים מחזיק ארגון ההגנה. ובחופשות אתה חוזר הביתה להורים? כן, כן, כן. אין לי הכשרה, אין לי גוף, אין לי כלום. וכשנגמר הקורס, הציבו אותי לנען, כמפקד מחלקה בהכשרה מגויסת. זו כבר הכשרה שנייה בנען, זו כבר התקופה של הפריחה של ההכשרות המגויסות, כי כבר יש ניסיון מה זה הכשרה המגויסת, ואיך היא עובדת עם הממשקים, ואיך הם מתגבשים כגוף, ואיך הם מכינים את עצמם להתיישבות. הם כבר הבינו את המושגים של 15% מהם צריכים להישאר במנגנון הקבוע של הפלמ"ח, ואיך בוחרים אותם, כי המכשרה מפסידה את האנשים הטובים. מכיר את כל הסיפור. התקופה הזו היא טובה. היא נותנת השלכה לא רק... התקופה היא הרי גם תקופת המאבק בבריטים. פה יש... כמפקד מחלקה אני נופל לשני תפקידים. להיות מפקד מחלקה, מדריך מאמן מחלקה לקרב, והיא הכשרה מגויסת שחלקה בנות, חלקה זו, והיא צריכה לעבוד ולהתאמן. ומצד שני, היא גם פעילה במאבק נגד הבריטים או בתנועת המרי. השילוב הזה הוא טוב. הוא נותן לך ניסיון בשני התחומים, והוא גם נותן לך את המושגים של מנהיגות, גם חברתית וגם צבאית. זה שילוב... אתה לא יכול ליפול להכשרה מגויסת, לתת פקודות, אתה יכול לתת פקודות עד מחר, הם גוף, זה לא כמו הבודדים בתל יוסף. זה גוף שהוא הוא, שלטון לעצמו, עם ועד שלהם, עם הנהגה, עם כבוד עצמי, עם מטרות, ארוכות טווח, התיישבות, קיבוץ. וכשהם עובדים במשק, הם דואגים לזה שהאנשים יוכשרו לתפקידים שבקיבוץ צריך אותם. ועוד פעם, לא הבודדים אמרו לך להיות אינסטלטור, אתה חופר תעלה. לא, הם היו רוצים לעבוד בענף הזה ובענף הזה. הייתי משתתף גם בישיבות ועדות הקיבוץ, כממם,
כדי להבטיח שהמטרות יושגו, להבטיח שהעבודה תהיה מסודרת, להבטיח את ימי העבודה, את ימי האימונים. עכשיו, אני עצמי גם עבדתי, שוב, זו דוגמה אישית, כי יכולת לומר, אני ממם. מה יש לי לעבוד? אז מה עשית? עבדתי, וזהו, ואני עבדתי, המצחיק הוא, שמשה קרמל, שהיה מפקד חזית הצפון, אני יודע מה הוא היה, אלוף. הוא עבד כטרקטוריסט, בפלחה, ואני הייתי יושב על העגלה עם הזה ולא עם הקש. והיינו מעמיסים, הוא לא ירד מהכיסא, הוא לא הזיז את התחת, וזה הוציא אותנו מהכלים. אנחנו היינו הפועלים התאילנדים, והוא לא זז. חוויה. אחר כך נתקלתי בו כבר, הוא אלוף ואני אלוף, אתה מבין? הוא גם ניגן בעשר שנים לפחות, משהו כזה, אז היה לו דיסטנס. לא, הוא גם היה פיגורה, אבל לא עבד. היו עוד כאלה, משה לרבינוביץ' והיה שם ישראל גלילי. קיבוץ נען היו מיטב האנשים ביישוב. גם מחלקת הטייס הייתה שם. מחלקת הטייס, על ידי היה מפקד מחלקת הטייס, מפקד מחלקת ההכשרה, היינו יחד. שתי המחלקות. ולא, הייתה תקופה טובה. בפעולות שם פגשת את צבי זיבל פעמים נוספות? זאת את אומרת, מי? את צ'יבי לא. צ'יבי לא היה שם. לא, מה? הוא למד טייס. והוא לא... הוא, בהתחלה הוא למד, כי הם למדו ברמלה. אבל אחר כך אני חושב שהם עברו לשדה התעופה בחיפה ולמדו שם. אני לא עקבתי אחריו לאן. ואנחנו עוד בסדר? אנחנו רק התחלנו. בנדמה לך. כאן התחילו פעולות תקופת המלחמה, עם שני סוגים, למשל פעולות, הייתי בין משתתפי פיצוץ גשר עזה, שני הקשרים של עזה. תספר על ההכנות לקראת. בשביל להגיע לעזה, זה רחוק, ומעולם לא היינו שם. אבל למדנו את המפה, למדנו את המסלול. הפלמ"ח נהג למנות מפקדים בתפקיד יותר נמוך. ואם אני הייתי קצין, אז מינו אותי כמפקד כיתה. ומפקד פלוגה, מינו אותו כמפקד מחלקה. זאת אומרת, אני עכשיו הולך לתת לך הכנות כממקף. למרות שהייתי ממם בפעולה הזו, אז למדנו את המפות, למדנו את השטח, למדנו את הזמנים. ממי קיבלת את ההנחיה הזו? ממפקד הפלוגה, שזה היה איתי עמיחי, והוא היה גם מפקד הפעולה, וישבנו יחד ודיסקסנו מה יהיה. עוד פעם, הפעולה כולה הייתה בסדר גודל של מחלקה או משהו כזה. אני הייתי בכיתת הרתק, שצריכה הייתה לחפות על הנחת חומר, החומר הפיצוץ, חומר הנפץ. הכיתה השנייה הייתה על חיים סמ... על כן. הפיצוץ של גשר הרכבת, גשר שהוא הרכבת. היה גשר אמיתי. נכון, היה גשר הרכבת והיה גשר הבייל, לא ביילי, גשר האירי על הכביש. אז על הגשר על העירי מישהו אחר הלך, כיתה או חוליה. אנחנו פעלנו על גשר הרכבת. התנועה לשם הייתה במסעית חלק מסוים, ואחר כך הלכנו ברגל. יצא לך לסייר לפני הפעולה? לא, לא, שום דבר, שום דבר. מישהו אבל סייר? מאיפה קיבלתם כמה חומר נפץ לשים? ידעתם איזה עבודי בטון, ברזל? בפלמ"ח היו מרשמים והיו צילומי כפרים. אבל לא אתה, לא אתה. כשאני בנען, הכינותי צילום של כפרים ואינפורמציה על כפרים, הייתה משימה לכל מחלקה באזור שלו, את כפר נענה ואת הכפר ההוא ואת אל-קובב. היו תיקים, היו תיקים, עסקו באיסוף מודיעין. נכון שלא היה קרב, אבל עסקו בזה. אני לא יודע מי הכין שם. אבל בתיק שראית, ראיתם עמודים וידעתם, היה לכם... לא, היה סרטוט, היה סרטוט, סרטוט. ואיתו הלכנו, חבורה שנסעה את חומר הגלם, חבורה שחיפתה
על הגדה שלה. אז אתם נתקלנו... יוצאים לספר על מהלך הפעולה עכשיו. זהו, הגענו לשם. יצאתם מנען? יצאנו מנען, יצאנו במסעית, אני חושב שנסענו עד באיזשהו מקום רוחמה, או, כן, או דורות, עד, עד שם. משם הלכנו ברגל. והגענו בערך ב-10 וחצי, 20 ל-11, ב-11 היה צריך להיות הפיצוץ. הגענו למקום, התפרסנו, נפתחה אש מהמשמר של הגשר, והיו ערבים, גפירים או שוטרים ערבים. אנחנו פתחנו באש עליהם, בו זמנית אלה רצו למטה והניחו את חומר הנפץ. כן, זה נפל פעם אחת, פעם שנייה, היו צריכים לשים שם סולם, לתמוך את זה. אז פוצצתם פעמיים. כן, לא פוצצנו, אלא לפני שהדליקו זה נפל, והיה צריך להקים, עוד פעם זה לקח זמן, אבל עמדנו בלוח הזמנים. והבעיה הייתה לפוצץ את כל הקשרים בכל הארץ בשעה 11 בדיוק, אז שמו את עיפרון ההשעיה, כדי שנספיק לסגת, מרחק מסוים. והתחלנו את הנסיגה, כמה גם... כמה מנה הכוח, בסך הכל? כמחלקה, מחלקה, אני חושב, 40 איש. כמה מתוכם סבלים, כמה סך הכל? היו 10 סבלים. 10 סבלים? כן, כן. לא הרבה, היה... לשני 300, קשרים, 300, כאילו... 300, 300. לא, גשר הכביש ידענו, גם אם, שמו, יבוא... גם אם שמו 20 קילו, זה לא משנה לא הרבה. משמע. היה אבל ברור. אבל הגשר הזה שמו 100, 150, אולי 200 קילו, שמו. בכל זאת זה לא הועיל, כי זה העיף בסך הכל, כשהיה הפיצוץ, שמענו אותו, זה העיף שני עמודים והגשר לא התמוטט, אבל הוא הזדעזע. אי אפשר היה יותר לנסוע, והיו צריכים לעשות תיקונים גדולים, אבל הפיצוץ בוצע והגשר יצא מפעולה. גשר הכביש היה חור, בבוקר הם באו עם טרקטור וסתמו את זה, וזה נגמר העניין. לא גשר, זה היה גשר אירי. ואו, מכאן מתחילה נסיגה ארוכה מאוד, ארוכה מאוד, 25 קילומטרים. רצנו כל הדרך, לקחנו כדורי מרץ ואנשים, ורצנו לכיוון נען, זה כבר... רוב המשתתפים היו מהמחלקה שלי. וזה רק אנשים כאלה שמאומנים, מוכנים, והגענו עד שחר לנען. לנען. התפניתם לנען? כן, לנען, לנענו. בלי נסיעה בשום דבר? בלי נסיעה, בלי שום דבר, אי אפשר היה. זה הרבה יותר מ-25. אי אפשר, אני לא יודע. אולי מרוחמה לקחו אותנו, אני לא זוכר, אבל עד הבוקר הגענו, ורצנו הרבה קילומטרים. זה היה 6 שעות. זה יכול לקרות. נדמה לי שאנחנו רצנו כל הדרך. ככה זכור לי. אתה לנען מגיע בריצה או במסעית? ככה זכור לי, בריצה. הגענו לשם. היה סיפוק גדול? בטח, מה, אחרי פעולה כזו. אחר כך השתתפנו בפיצוץ הרכבות. הרכבת עוברת על יד נען. זה קודם. קודם, אבל הפיצוץ הזה היה קל, כי הוא... היינו צריכים לשים גרביים, למלא אותם חומר נפץ ולהדביק אותם למסילה. כל מחלקה כזו לאורך המסילה הניחה איזה 30-40 מטענים. וגם כן בשעה מסוימת כל הפיצוצים עבד בסדר, וגם מסילות הברזל יצאו מפעולה. השתתפנו בפעולה בליל וינגייט, אני הייתי צריך לחסום את הגישות של הצבא הבריטי אל החוף בתל אביב. ברכה פולד, כל הסיפור הזה, המחלקה שלי התפרסה, אני ישבתי במרכז תל אביב. איפה המחלקה שלך הייתה? היא הייתה פרוסה בכניסה, כן, בכניסה. היה מין 3 רצועות הגנה, כאילו, אתה היית ברצועה השנייה? היה בדיוק ככה, ואני הייתי במרכז עם השליטה על הרצועה השנייה. זאת אומרת, כל הליבה של תל אביב, אני הייתי המפקד שלה, החיצוני הייתה כל מיני מחסומים. איך, מה כל חייל היה לו? היו חוליות של נשק, חיילים? היה לו נשק, היה לו רימונים. קיבלנו, הבאנו את כל הנשק הזה איתנו במסעית, בלילה. אני עוד זוכר את הבית הזה באלנבי, ששם שמנו את כל הציוד. וההוראות היו ממש לראות בשביל... להילחם, למנוע מהם להגיע לחוף. והנחיתה הייתה צריכה להיות תל אביב. ואחר כך הודיעו לנו
שהאונייה נתפסה, היא לא מגיעה, ליל, איך קראו לו? ליל וינגט, זה בדיוק. והתקפלנו חזרה עם הנשק, עם הכל, ואז התברר לנו שהיא נהרגה. הכרת אותה? הכרתי אותה, אבל לא הכרו אישית. אז גם בפעולה הזו השתתפנו, אני יודע, עוד כל מיני, למשל בסזון קיבלתי הוראה, גם כן סיפור. ספר. קיבלתי הוראה לתפוס שלושה או ארבעה אצלניקים ברחובות, שההגנה החליטה שהם לא ממלאים את ההוראות של... לתפוס אותם, להסגיר אותם להגנה, מה ההגנה תעשה איתם זה לא עניינך. טוב, אני לקחתי איתי כמה לוחמים מהמחלקה. שלייגרים. יצאנו לרחובות, זה היה בתוך אחד הפרדסים, בתוך איזה ביירה, בתוך איזה בית שאיבה. למה הם התחבאו שם, אני לא יודע. תפסנו אותם, לקחתי אותם, הבאתי אותם. ומסרתי אותם לארגון ההגנה ברחובות. חזרתי לבסיס, למחרת אני מקבל טלפון, לא, אחרי יומיים, שאנשי האצ"ל ביקרו את ביתי בתל אביב. זירות קרן קיימת, ההורים שלי, דפקו בדלת, נכנסו, פה גר שייקי שקלר, אמרו, כן, איפה הוא? אמר, אבא שלי אומר, הוא לא פה. אם הוא לא פה, אז אתה תחטוף. הם הוציאו אותו החוצה ושברו לו את השיניים עם אגרופן, הקיקו אותו מכות רצח. אז אחי יצא גם כן לעזרתו, וגם הוא חטף, ששברו לו כמה אצבעות ביד. ממש. ואמרו, סיפרו לי את זה, ואמרתי, טוב, אנחנו עוד נתחשבן. אני בינתיים קיבלתי אינפורמציה מי היו החבורה הזו. בזה נגמר הסיפור אז, אבל נגמרה מלחמת העצמאות והפלמ"ח פורק. אני הייתי מפקד הגדוד הראשון במנסורה וקיבלתי צו התייצבות בחטיבה 7 על יד חיפה שם, קראו לזה שם אחד המחנות היפים, ואני הולך להיות קצין המבצעים של החטיבה. באתי לשם, את מי אני רואה? את זהו, קקטוס, מפקד גדוד המרגמות של החטיבה. הוא פחד פחד מוות, הוא ידע שאני יודע, והוא היה רב סרן. גם אני הייתי רב סרן, אבל אני קצין מבצעים של החטיבה, הוא חשב שזה סופו. נתתי לו ככה להיות מתוח שבוע, קראתי לו, אמרתי, קקטוס שמע. מה שהיה היה, אנחנו היום בצהל. נגמר. הוא היה אחר כך אצלי, וחיינו בשקט. אחר כך הוא היה אצלי כשהייתי אלוף פיקוד דרום, הוא היה קצין תותחנים שלי בדרום. אז זה גם כן, אז הנה... איך ידעת שזה הוא? מאיפה אתה ידעת שזה הוא? במודיעין של הפלמ"ח, מסרו לי, שזה קקטוס, הוא האיש. זה השם, אני לא יודעת אפילו מי זה. ברזל. נכון. אתה מכיר אותו אפילו? זהו, צבי ברזל. אני יודע, אני יודע. אבל כשאמרו לי קקטוס, קקטוס, רשמתי את זה פה. כשבאתי לחטיבה 7, אמרו, זהו קקטוס. אז זהו. אז גם משימה כזו הייתה, לא הדבר הכי נעים. אז בתקופה הזו, במאבק בבריטים, השתתפת בפעולת... גשרים, רכבות, הפלה. איזה הפלה? זהו. לא. מעבר לליל וינגט, אני בהפלה לא השתתפתי. לא, רדף מרפילים לא השתתפתי. לא. והתקופה הזו עברה עד 40 ו... בשנת 45, תחילת 6, ואז התמניתי מפקד פלוגה בבית השיטה, החלפתי את חיים ברלב, הוא היה מפקד הפלוגה, פלוגה ד', עכשיו אותה פלוגה היא פלוגה מפורסמת, היא בתקופות הקודמות, במסעות שלהם לנגב, נתקלו בערבים ושדדו להם את השעונים, את האקדוחים, פלוגה ידועה, כזו שהתבזתה הרבה מאוד, וזה קראו פלוגת ד',
אני כמפי ד' הייתי צריך להתנער מה... שם הזה. הייתה לי פלוגה טובה. עדיין פלוגה... איפה היו המחלקות שלה? הרבה, הרבה. הייתה הפלוגה הכי גדולה. כן, איפה היו המחלקות? היו חצי, היו פלוגות דתיות, מחלקות דתיות. הייתה אחת בטירת צבי, הייתה אחת בעין הנציב, הייתה אחת בזה אליהו. אחר כך היו לי מחלקות שהן היו חילוניות. היו שתי מחלקה גדולה, כמעט שתי מחלקות במעוז חיים, שתי מחלקות בשיטה. מחלקה בטלפון, מחלקה בתל עמל. המון, שש מחלקות. למה לא הקימו שתי פלוגות? לא, אחר כך הקימו, אחר כך. בינתיים עוסקים עם מנגנון מצומצם, ועוסקים בעבודה ואימונים. זה נסבל. זה נסבל. הייתה הפלוגה הכי גדולה, היא אחר כך התפצלה. איפה אתה בשבת השחורה? או. כי השבת השחורה זה סמוך לליל הקשרים. אני אספר לך סיפור יפה. לפני שבוע, הזמינו אותי להרצות באוגדה 84, שהיא הייתה האוגדה של טלי במלחמת ששת הימים. האוגדה המשוריינת שתקפה מרפיח לכיוון קנטרה, תעלת סואץ. והיום, זו אוגדה סדירה, זו הקצונה הבכירה של חיל השריון. מפקד אוגדה ומפקדי חטיבות ומפקדי הגדודים, מסגני אלופים ומעלה באו. זה היה 29 ביוני השנה. אמרתי, תשמעו, אני תכף אני ארצה לכם, אבל יש לי שאלה לפני זה. 29 ליוני 46, אומר לכם משהו? ניינטה. איש לא ידע על מה אני מדבר. אמרתי, 29 ליוני 46, זו הייתה השבת השחורה. אומר לכם משהו? זה התקעתה, אומר לי שבת. ב-29 ליוני, הדיוויזיה של הקלניות של הצבא הבריטי הקיפה יישובים, חיפשה נשק, מצאה ביגור ומקומות אחרים, ועצרה הרבה מאוד תושבים, אזרחים, ופלמ"ח, חצי מהפלמ"ח נתפסו במחנות, בקיבוצים. והם את כל העצורים הובילו לשני מחנות, אחד בלטרון ואחד ברפיח. אנחנו עכשיו על יד האנדרטה של האוגדה, על יד רפיח. פה רפיח, אתם רואים את זה, רואים? ובכן, זה היום, 29 ביוני, אני נתפסתי בנען וישבתי בלטרון, אבל הפיקוד הבכיר של הפלמ"ח נתפס במקומות אחרים וישב פה ברפיח. אתם יודעים מי זה? ניינטה. אז חשבתי לעצמי, תראה, זה הקצונה הבכירה, הסדירה של הצבא. לא יודעים על מה אני מדבר. די חייכתי, אמרתי, עכשיו בואו נדבר על מלחמת ששת הימים, אבל להשכלתי רציתי לדעת. אני בתאריך הזה הייתי בנען, ובארבע בבוקר הקיפו אותנו קלניות. יש כאלה שקיבלו התראה מראש. אנחנו לא. אתם לא קיבלתם. כלום. לא. הקיפו אותנו הקלניות. ולאט לאט סגרו, היו לנו שתי מחלקות, מחלקת טייסים, מחלקת נען. התחילו להיכנס לאוהלים, לדחוף את החבר'ה. הייתה קצת התנגדות פיזית, לא חזקה, אבל הייתה התגודדות. הם אספו את כולם, גם חברי משק. על יד, זה היה על יד המבנה של אשתו של יצחק שדה שם בכניסה, הניחו קונצרטינות ודחפו אותנו פנימה. עם צעקות, אנחנו עליהם, והם עלינו ויכוחים, היה שם טייס אחד שחטף קט בפרצוף. הוא קילל אותם, אבל ישב שולחן, היה שולחן וכמה קצינים, וכל אחד היה צריך להזדהות. אנחנו, הייתה לנו החלטה שאנחנו לא מזדהים, אנחנו אומרים, יהודים מארץ ישראל, זה הכל, אין, לא נותנים טביעת אצבעות, לא עושים כלום, אין שמות אחרים. בתוך המכלאה היו ישראל גלילי ויצחק שדה, לא פחות ולא יותר, כי הם היו תושבי נען, הבריטים לא ידעו. ואז סידרנו, לא זוכר איך, עם הקיבוץ,
שתגענה כמה בחורות עם סדינים, עם חלוקים לבנים, ויסבירו שהם צריכים להוציא את שני הווטרינרים האלה, כי הפרות ממליטות ויש בעיה. הקצין הבריטי ביקש לדעת במי מדובר, הביאו את שני האנשים האלה, הם נתנו להם סינורים, ואמרו שהם וטרינרים, ושהמצב חמור ברפת, והוציאו אותם. לא היה להם מודיעין בכלל. הם גם לא ידעו מי זה פלמח מי לא, לכל אחד מאיתנו הם קראו בלאדי פלמק, והעלו אותנו על המסעיות. חלק נסעו, חלק הובלו לרפיח וחלק הובלו ללטרון. אני נסעתי ללטרון, חגיגה בלטרון, תנאים טובים. היו שם כל המי ומי של היישוב, רמז וזה, ודוד הכהן, חבורה גדולה. שרת. שרת, כן, והם לימדו אותנו עברית וטורקית ומה לא. והיו שם שני צריפים של האצל גם כן. היו שיחות איתן די מעניינות, אבל לא רבו. באותו זמן היה גם הפיצוץ מלון המלך דוד, שזה העלה את המתח בכלל. הם, אנשי האצל כל פעם הזהירו אותנו, תדעו לכם, אחרי כל פעולה כזו, הם תופסים חבורה ושולחים אותם לאריתריאה. אז תיזהרו, כי גם לכם יעשו את זה. אנחנו נזהרים כל הזמן, וגם כשאומרים לנו, אם אתם רוצים להשתחרר, תשתחררו, אנחנו לא הולכים, כי אנחנו יודעים שבחוץ מחכות מסעיות להסיע אותנו לשדה התעופה. והאנגלים היו מגיעים כל שבועיים לשאול אם אנחנו נותנים טביעת אצבעות. לא נותנים, תשבו, אנחנו נבוא בעוד חודש לשאול. בסוף החלטנו שיגעון, ונתנו טביעת אצבעות, ואז שחררו אותנו. אז כמה חודשיים היית שם? כן, בערך, קצת פחות. השחרור היה תחת אותו איום של האצלניקים, תיזהרו, כי הם מתכוונים להסיע אתכם. ואני זוכר את עצמי רץ לכיוון לטרון, למנזר שם, להגיע לכביש ואיכשהו לתפוס טרמפ, כי מי יודע לאן הם, איפה יתפסו אותנו. ואני לא הייתי יחידי, הרבה רצו כל אחד לכיוון אחר, להתחמק מהאפשרות הזו. היו שני מחנות בלטרון, אתם הייתם במחנה שקרוב לכיוון קיבוץ נחשון של היום? כי היה מחנה נוסף ליד בית השאיבה, תחנת השאיבה, כיוון מיני ישראל. לא, בראשון. בראשון? כן. הגדול יותר. כן, הגדול. כן, היה מחנה גדול. טוב, בחיים במחנה עשינו ספורט, עשינו ספורט ועשינו דיונים. היה קשר טוב, דואר וחבילות, זה בא בקופסאות. בלטרון ישבה מחלקה, ישבה חבורה עם צביקה זמיר, שנתפסו איזו שנה קודם. הם היו בקיאים, הם ידעו איך לסדר את כל המשלוחים, איך מדברים מעבר לגדרות. היה ארגון, והארגון היה היררכי של הפלמ"ח, היו ממ"מים, היו מ"פים, זה היה מסודר. ולא תנאים קשים, הכל היה בסדר. אז קיבלתם שם הרצאות מ-PM של כל מיני זה? כן, מהגדולים, כן. עסקתם גם בעוד דברים? לא. לא. מלאכת יד? לא. עסקנו בהסברה, חינוך, לימודים, ספורט הרבה. כן. לא מעבר לזה. והשתחררנו משם. מעניין שמיד אחרי השחרור הגעתי לנען, ואז נקראתי על ידי מפקד הפלוגה, מפקד הגדוד, אמר לי, תשמע, אנחנו רוצים לשחרר את מחנה רפיח. יושב שם יצחק רבין ועוד חבורה, והתוכנית היא לפרוץ למחנה, לשחרר אותם, אבל לפני זה להגיע לחוף הים ברפיח, לסמן אפשרות של מדורה או נצנצים, וספינה של הפליאם תגיע לשם, כוח שיפרוץ למחנה וישחרר את האסירים, יוביל אותם ברגל אל הנצנץ, ולשם תגיע האסירה של פליאם, ומשם הם יפונו צפונה. אתה צריך לסייר את הגדר, את מקום הפרצה, את המשמרות,
להגיע ברגל לחוף הים, לסמן את החוף, ולחזור לקיבוץ נירים, ומשם תתפנה. לקחתי איתי שני ממקפים ובחורה. כל השלושה אינם. בכלל זו תופעה שהיא נוראית. מה, הם נפלו או שנפטרו? לא, נפטרו. אבל זה הטבע. אני אומר, אבל זו תופעה נוראית. אז איציק סטולר ויושע והבחורה הזו, כולם נפטרו. יצאנו, אותה לקחתי כדי שבאוטובוס כשאנחנו נוסעים, יהיה סיפור. יצאנו שלושתנו, שני המקפים ואני ברגל, מנירים, והלכנו למחנה רפיח, הגענו, לילה חשוך, הגענו לגדר, עקבנו אחרי המשמרות והתאורה, וסימנו את המקום שבו נפרוץ לשחרר את, את הצירים האסורים. יצאנו משם ברגל, יצאתי איתם, והלכנו לחוף הים. פעם ראשונה נתקלתי באזור הזה שהוא כולו... לא, זה כלום. פרדסים, גויבות, תמרים, מה לא? זה... מים מתוקים, עליונים. מה שאנחנו מכירים ברצועה וכל... מוואסי, מוואסי. אני הייתי המום, לא האמנתי שמין נווה מדבר כזה זה לאורך החוף. חשבתי שאני טועה בהתחלה, אבל זהו. פעם ראשונה שהתוודעתי למה שקורה לאורך החופים האלה. הגענו לחוף הים, סימנו דקל אחד, כי הוא... והלכנו חזרה. לילה חשוך, לא מצאנו את נירים. טוב, לא הייתה ברירה, שכבנו לישון. העיר היום, היינו 200 מטר מהגדר. זה כמו בילקוט הכזבים, למה אתם ישנים בחוץ? תיכנסו. זה קרה לי. טוב, חזרתי, דיווחתי על כל הביצוע ועל כל האפשרויות, ולא עבר עוד שלושה שבועות ושחררו אותם מרפיח. וגם כאן הסיפור נגמר בלי ביצוע. אבל הסיור הזה היה, עוד פעם, הרי מעולם לא היינו שם. ותראה, הולכים, ממם, שני ממקפים, הולכים. איפה אתם מסתירים איזה נשק, משהו? הלכנו בלי נשק. בלי נשק. קצת... קצת, הלכנו בלי נשק. ידענו שזה סיור, שזה לא... אתה לא הולך לקרב. אתה יכול להתאפס, אתה יכול להתאפס על ידי הערבים, בטח. זהו, על זה אני מדבר, החשש לא מהבריטים. הלכנו בלי נשק. שום דבר? אפילו לא נשק קר? לא. לא. זהו, זה היה בתקופת הפעילות הזו, ואחר כך עברתי להיות מ"פ, אמרתי לך, בצפון, עם פלוגה גדולה, אימונים טובים והכשרה, עד שנפלנו לכ"ט בנובמבר. היה לכם איזה סירוס אחד? כן, אבל זה לא, זה לא היה בתקופתי, זה היה לפני זה. לפני זה, בטח. איזה... אבס חורב עם כל הכנופיה. עד כ"ט בנובמבר. היה לכם איזושהי פעילויות כמ"פ, היה לכם איזה פעילויות שם, סיורים, הכנות שוב של תיקים, דברים לעשות? בוודאי, בוודאי. תראה, למשל, אני גם סיפרתי להם, יש לנו פה... צה"ל החליטו... שהם נותנים הכשרה משלימה או מיוחדת למי שמועמד לעלות מדרגת סרן לרב סרן, ולמי שמועמד לעלות מרב סרן, לא, וממי שהוא כבר היום בדרגת סגן אלוף, אבל שבוע נותנים לו סדרה. החבר'ה האלה כולם מביאים אותם ליום אחד מתוך השבוע בית הפלמ"ח. הם עוברים את שני הסיורים, אחרי זה אני נפגש איתם. שעתיים שיחה כזו, גם הרצאה וגם שיחה. ו... אני מספר להם כל מיני סיפורים וכל מיני דברים כאלה. אני לא זוכר כבר על מה דיברנו, אבל איזה... דיברנו על התקופה שלפני הכ"ט בנובמבר,
שאלתי על סירוס, אבל פעולות אחרות. אמרתי להם, תראו איזה דוגמה טיפשית. אני פותח לפני שבוע את הטלוויזיה ערוץ 2, ערוץ 10. הידיעה הכי חשובה שיש להם, עמוס חורב, אלוף במילואים שמונה להיות חבר ועדת צינקל, הוא סרס ערבי בבית שען, וחיים חפר כתב איזה שיר שנקרא סרסנוך היה מוחמד, והם התייעצו עם רופא איך לקשור לו לערבי. אמרתי, תראו, זו הידיעה הכי חשובה שיש להם מה לספר על, על עמוס חורב. כן, הפעולה הזו הייתה ידועה, הייתה ידועה בכלל. היא הייתה עוד פעם הפטנטים של הפלמ"ח להגיב במקום ובצורה שתלמד לקח. לא אונסים חברת קיבוץ שהולכת בין קיבוץ לקיבוץ. אנחנו ראיינו אותו, הוא סיפר על זה. כן, זהו, אז אני, אבל זה לא היה בתקופתי, זה היה לפני. אבל לא אנחנו הדלפנו את הסיפור הזה לערוץ. לא, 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 זה אני בטוח. העיתונאי הזה חשב שהוא, מי יודע מה הוא מגלה. לא, לא היו לנו פעילויות מהדברים האלה, לא זכור לי. לא זכור. אבל הרחש בחש של הוועדה, של האום שעובר את הדמון, אתם נכנסים לדריכות. כן, למשל הפעולה, ואני גם סיפרתי להם, הפלמ"ח לא קיבל משכורת, לא קיבל מדים, ולא רק זה, גם כשכבר, אנחנו כבר בקפטט בנובמבר, ואחרי זה פעולות ממשיות, משמר העמק, אני אספר בהמשך. אנחנו ידענו שאנחנו הולכים למלחמה עוד מעט, אבל מי נותן לנו, חוץ מעבודה במשק, אין לך כלום. אני כממפי, עם הממ"מים, דאגתי לזה שלכל הפלוגה יהיה חגור. עכשיו, איך? הלכנו לחיפה והזמנו בחנויות. תפרו לנו חגור, תפרו לנו תיקים לתחמושת, תיקים לרימונים. הפלוגה הייתה מוכנה, פטס לכולם, הייתה מוכנה לקרב. מי שילם? אנחנו. מה זה אנחנו? היה לכם קופה? לא, עבדנו עוד יומיים במשק. אז עשינו את ההתחשבנות, אז הורדנו שני ימי אימונים והוספנו שני ימי עבודה. אבל הפלוגה הייתה מוכנה, ידענו שאף אחד לא ידאג לנו. אז אתה שואל אם הרגשנו? כן. אתה היית בפגישה עם בן גוריון שהוא פגש את... אני לא הייתי, אני הייתי קטן. לא, אני חושב שמ"פים היו שם. אני לא חושב. אתה יודע לאיזה פגישה אני מדבר? כן, זה היה בנען. כן. לא, לא, אני לא הייתי. לא היית בפגישה. אוקיי, אז... אנחנו עוד מעט צריכים לגמור. אז אנחנו נקבע עוד מועד. אנחנו רק התחלנו. אני מרגיש. על קצה המזלה. חבל על הסרטים שלכם. עד מתי, שייקה? לא, אני צריך עכשיו חצי שעה לשבת עם זאביק, אין לי ברירה. זאביק, ב-11:30? כן. אז בוא נעשה עכשיו הפסקה, כי אנחנו מתחילים את זה. בסדר? רגע, פלג, אתה רוצה...